מסגד אל-אקצא עלק. נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו בזוכרנו את ציון, על ערבים בתוכה תלינו כינורותינו, כי שם שעלינו שאובנו דברי שיר ותולנו שמחה. שירו לנו משיר ציון, איך נשיר את שיר אדוני על אדמת נכר. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תשבק לשוני חכים לא אזכרך. אם לא עלית ירושלים לראש שמחתי, זכור אדוני בני אדם את ירושלים האומרים ארו ארו עד היסוד בה. בת בבל אשר דשא שלהם לך את גמולה שגמת לנו, אשר שוכבת וניפצת עוללייך אל הסלע. היציאה לשערי חולדה. מפה יצאו עם ישראל לשערי חולדה. זה סתם מסגד, זה אפשר להוריד אותו. פה הפח הזה נכנסו עם ישראל עם הבהמות לשחיטה, עלו מכאן, מסביב, הקיפו את הר הבית, איפה שהמסגד, איפה שהכיפת זהב, הקיפו ויצאו מפה, יצאו מהשער הזה. כל זה הרחבה. כאן, מכאן, מבערך כאן, איפה הכיסאות האלה זה טק על טק, מכאן זה הרחבה עד האלה. הרחבה של החשמונאים, מכאן בערך עד הקצה, הרחבה של הורדוס. כל זה הרחבה של הורדוס. כל זה עמודים, מלמטה עמודים שתומכים את הרצפה הזאת. כאן היו יוצאים עם ישראל, נכנסים עם ישראל להר הבית. כן, מפה נכנסו עם ישראל להר הבית. כן, מפה. פה נכנסו עם הבהמות לשחיטה. בעזרת השם, בבית המקדש הקרוב, השלישי הקרוב, מפה יצאו בני ישראל עם הבהמות. מפה יצאו עם ישראל עם הבהמות לשחיטה בהר קודשנו, בבית המקדש, בית המקדש. לא, יש פה הרבה, בוא, יש לך מקומות יותר קדושים, אחי. הוא ישתחרר בהכל, סמוך עליו. כן. אשריך. יש פה, אתה רואה את הסוג של האבן? אתה רואה את האבנים, זה אבנים שהביאו אותם. אתה מבין? זה לא אבנים שמפה. נכון. אבל הביאו אותם לבית המקדש או זה? הביאו אותם, לא, היו פה מלא מקדשים. כן, אנחנו לא יכולים לדעת. אפשר לראות שם בכותרות, חלק מהכותרות יש עליהם סימנים של זהב כזה, כמעט שחרחר כזה. אפשר לראות, כן, בפעם הבאה שתעלה, תסתכל שם על האבנים. עלינו פעם אחת עם יהודה גליק, ואז הוא הראה לנו את זה, נכון? לא שמנו לב לזה. ופה הם פתחו את איך אמר מישהו? פרצו שערים. פרצו, כן, כן. וברק היה ראש הממשלה, לא עשה כלום. או תפתחו, או שהאריה יתעורר. אשריכם צדיקים, כצדיקים. חצרות בית השם, אשריכם. הרב וולפסון, אשריך צדיק. We can turn into it. We have to. We just have to. Okay.
אשריכם ישראל, צדיקים, צדיקים, אשריכם. אשריכם ישראל. שם כל ישראל. מארץ האשור והנידחים מארץ מצרים ובאו העובדים בארץ האשור והנידחים מארץ מצרים והשתחוו לשם בהר הקודש והשתחוו לשם בהר הקודש בהר הקודש והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים ירושלים. אשריכם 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 ישראל אשריכם ישראל חזק חזקו אשריכם ישראל. דוד, צלם אותי רגע, זה וידאו, זה וידאו. גם אני רוצה להשתחוות. אשריך צדיק. ממשיכים להשתחוות, לא הכוונה. יאללה, יאללה, בוא נמשיך. אשריכם ישראל, אשריכם, כל הכבוד. אשריך שער המזרח, אשריכם שער המזרח. אשריכם, איזה יופי. יופי של תמונה. אשריכם. וואו, זה יופי. וואו. איזה יופי. אשריכם צדיקים. עם ישראל חזר להר קודשנו. אשריכם. מקווה שכן. אשריכם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו. לא להתקרב יותר מדי קדימה. עוד מטר, לא יותר, 2, זהו. זהו, זהו, תעצור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ענה אדוני. ענה אדוני יושיענה, ענה אדוני יושיענה. חצרות בית השם. ענה אדוני הצליחנה, ענה אדוני הצליחנה. גדל והתקדש שם רבה, ועלמא דיברה חירותה, והמליך מלכותה, ועצמה פורקנה, ויקרב משיחה. בחי יכון וביום יכון ובחי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. שם רבה מברך לעלם ומעל מיה יתברך ושלבה ויתפאה ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמה דקודשה וריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן.
כזה מדדון, דסקין ברייתא קדישתא, די ואתרא הדן ודי בכל אתר ואתר. יהא לנה ולא נלכון חינה וחסדה ורחמי, מן קודם הרי שמיה ורעה, ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, חיים וסבא וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה ושיחה וכפרה ורווח והצלה. לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. בתוכה אם תשוב תשכון בתוכה כאשר דברך זה פותח, כי אני רואה שהנה השתחוו בלא כלום, אז אני גם לא מפחד. היינו כחולמים. צלם אותי רגע. היי ברכה. לחצי על זה, על העגול, כן? לא, זה מקליט, זה מקליט. תודה רבה. בכבוד הרב אלישע. דבר תורה, משהו. דבר תורה. הגענו לשעה הזאת. תן לי רגע. הרב שיבה. הרב אלישע וולפסטיין, הרב שיבה דר הבית, בכבוד. טוב, ממש התרגשות עצומה, איזה שמחה, איזה קדושה, איזה גאולה. נחשפתי, כי רצו עבדיך את אבניה, אנחנו מובטחים, ברוח קודשו של דוד המלך, אתה תקום תרחם ציון, כי עדך עיניך כי בא מועד. מתי אתה תקום תרחם ציון? כאשר כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יכוננו, כאשר יהודים השתחוו פה בהר הקודש, ונחשפו לקדוש ברוך הוא, יבקשו את מקדשו, והנה זה קורה נגד עינינו ביום הזה, יום 9 באב, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שהוא מועד, והוא מועד להתהפך לבניין המקדש, והנה זה קורה בעינינו. אנחנו רואים את השיבה של עם ישראל למקום קודשו, אנחנו רואים את עם ישראל דורש את המקדש. אני קורא מכאן לכל הרבנים שאסרו עד היום את העלייה להר הבית, מחששות שונים וממחשבה שזה לא יועיל, וממחשבה שאנשים נכשלים, וממחשבה שצריך קודם כל השתוקקות פנימית. אז יש כאן תיקון להכל. יש כאן השתוקקות פנימית, יש כאן התקדמות עצומה, יש כאן התקרבות של כל עם ישראל אל הקודש של המקדש, ואין ספק שככל שעלו יותר יהודים נזכה לקיים את המצווה ועשו למקדש ושכנתי בתוכם. אמן, אשריך. אנחנו מתקדמים אל המקדש. חייבים כל הזמן להתקדם. כן, להתקדם, בדיוק, להתקדם, כל הכבוד, אשריכם. כן, אח שלי. אני גם גרתי פעם בתוכה. היום הרס לי תשעה יא.
עד שתגיע בקפיצה, אבל היה לזה כן, תעשה לי את הדיים. תארות מים. עוד אפשר. אפשר באחרון, אחרון, אנחנו רוצים לזוכר את הקמה. ביום רגיל אפשר, ביום רגיל אפשר. לא, יש הרבה יהודים רוצים לעלות ולא לעכב. מתחשב גם באחרים. אנחנו הולכים הרחבה של הורדוס. הכותל הקטן נמצא ליד הקשת הזאת, מהקשת הזאת ימינה וקדימה, טק על טק. שם יש את הכותל הקדום. הנה, זה הכותל הקטן, קדום. כאן יש את הכותל הקדום, הכותל המערבי הקדום. ומאיפה שהגברת המחבלת נמצאת, טק על טק. אמרת להם מדרגות? אוקיי. לחכי את ירושלים שמחתי
זה הגב של בית המקדש. בית המקדש פונה קדימה. זה מערב. וכל זה כאן, פה למטה הכותל המערבי. אז תראו כמה רחבה יש פה. בהצלחה, תודה רבה, השם ישמור אותך. תודה רבה לשוטרים. ביתו בקרוב במהרה, במהרה, ידינו בקרוב. במהרה, במהרה, ידינו בקרוב.